חמש דקות, כן. אני לא מתחיל לפני שאת מתחילה. אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, אני שמחה להביא היום לאישור את הצעת החוק למניעת אלימות במשפחה, תיקון מספר 19, הוראת שעה, תשפ"ג 2023. אני רוצה לומר, אלימות נשים היא לא גזירת גורל. אלימות נובעת בראש ובראשונה מחינוך ועד כמובן לאכיפה. אלימות היא אינה פיזית בלבד. נשים רבות סובלות מאלימות מילולית, אלימות כלכלית ואלימות רגשית. המחקרים אף מראים כי נשים שומרות את האלימות כלפיהן בסוד. אנחנו נמצאים עכשיו, מדינת ישראל נמצאת עכשיו, בפני אתגרים רבים, וזהו אחד האתגרים החשובים מבחינתי, ואני יודעת שגם מבחינת הממשלה הזו. מבחינתי, קודם כל, בגלל שאני אישה, ושנית, בגלל שראיתי את האלימות הזו כמעט כל חיי. מאז היותי ילדה קטנה שגדלה והלכה ברחובות התחנה המרכזית הישנה בתל אביב, ראיתי אל מול עיניי אלימות קשה מעין כמותה. יחד עם ניצול על ידי סרסורים אכזריים כנגד נשים חסרות אונים, אלימות של לקוחות מול אותן נשים אומללות, אלימות של נרקומנים כנגד נשים, וכמובן ראיתי שנים רבות, מה שלפעמים פחות מסתדר עם אג'נדת העל, אלימות חסרת תקדים של מסתננים בלתי חוקיים שהעלו את רמת הפשיעה, וזאת על פי הנתונים, ב-37%, בעיקר כנגד נשים מבוגרות מאוד או צעירות מאוד. אני רואה במלחמה באלימות נגד נשים יעד מרכזי של משרדי ושל הממשלה כולה, וזו הסיבה העיקרית שאני וחברי השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר ביקשנו יחד ללמוד את החוק, לתקצב אותו כנדרש, לחדד אותו ולהסכים כי בהתאם לנתונים שנקבל גם נדאג לתקן אותו לכשנצטרך במהלך הקדנציה הזו, וזו על מנת שנגיע למקסימום יעילות. ובשל כך ולצורך בחינת החוק אנו נפעיל מאות זוגות של צמידים טכנולוגיים ברחבי ישראל. אנחנו בעזרת השם לא נעצור בהצעת החוק החשובה הזו, והממשלה הזו תפעל עוד להביא סל כלים שלם שימנע אלימות במשפחה וישמור על ביטחונן האישי של נשים בצורה המרבית, ובתוכו בין היתר החמרת ענישה בעבירה של הפרת צו הגנה, החמרת ענישה בעבירה של תקיפת בת הזוג, העברת מידע מציל חיים לגורמים הרלוונטיים, כגון גורמים מטפלים בקהילה ולמשטרה במידת הצורך, וזאת כיוון שבמקרים רבים של רצח בני זוג או ילדים בשנים האחרונות, הטיפול נעשה על ידי מערך הבריאות או בריאות הנפש. כמו כן, הוארכה הוראת השעה בעניין השחרור המנהלי, ובמסגרת הוראת שעה זו הוחרגו ממתווה השחרור המנהלי המורחב אסירים בעלי מסוכנות גבוהה, כמו אסירים שהורשעו בעבירות מין, עבירות אלימות במשפחה ועבירות אלימות חמורות, וזאת במטרה להקטין את הסיכון הנשקף לציבור משחרור אסירים אלו. אני רוצה לומר תודה לשרים שהתכנסו לדיונים הארוכים והרבים, החל משר המשפטים יריב לוין והשר במשרד המשפטים דודי אמסלם ושר הרווחה יעקב מרגי. אני גם רוצה לומר תודה מיוחדת לשרים שמשרדם אינו נוגע בנושא הנ"ל אך החליטו בכל זאת לתמוך תקציבית בחוק, השר לחדשנות מדע וטכנולוגיה השר אופיר אקוניס ושר הכלכלה ניר ברקת. תודה אישית מקרב לב גם לראש הממשלה בנימין נתניהו, שעל אף עיסוקיו הרבים עמד בראש כל הישיבות ודאג שמשרדו לא ירפה מן הנושא. שקט כרגע. תודה למנכ"ל משרד ראש הממשלה. הערת ביניים זה פעם אחת. סליחה, מה זה שקט? את אומרת כבר ארבע פעמים מהערת ביניים. ארבע פעמים, לא שקט, שקט, לסיים. את לא משלמת באמצע, נו, שקט לך אחר כך. אני מבקשת שהזמן הזה יחזור. זה התקציב שלך בתור שרה לקידום מעמד הנשים, לסגור את הרשות לקידום מעמד האישה. זה אמרת פעם חמישית, זה בגלל הערת ביניים. אני שמחה, אני לא חייבת לענות, אני לא עובדת אצלך. תעני, תעני, תגידי לחברים שלך, אני לא חברה שלך, הגברת תמנו שטה, לצקצק במקום אחר. אל תדאגי, מה שאני אעשה לאנשים, את לא תעשי כל החיים שלך. אל תדאגי. אין מה לעשות, פופוליזם.
אני יודעת שקשה לך, קשה לך שאני מעצימה את הרשות, קשה לך שאני מביאה יותר משישה תקציבים, קשה לך שאת לא מציעה בדבר, קשה לך שהפוליטיקה של הבוס שלך לא עובד. מה שאני עושה ועושה לא תעשי כל הזמן. מה שאת שומעת? באמת? אני מבקשת שתחזירו לי את הדקות האלה. יש כל כך הרבה עשיית מהנשים. נכון. לא שמעתי שבאת בטענות לשר התחבורה שלא העביר נושאים בנושא תחבורה. לא שמעתי שבאת לשר הבריאות שלא העביר חוקים בתחבורה. פופוליזם זול, זה מה שאת מייצגת, פנינה תמנו שטה. פופוליזם זול, קטן וירוד. כמו שאמרתי לך פעם, אני מציעה לך גם עכשיו להתקדם. תתקדמי, מציעה לך להתקדם. אמרתי לך את זה כשהיית בקואליציה, זה מה שאת עושה באופוזיציה. תשתוק. מה אמרת? לא ידעתי שאת תקצבת אותו, ולא המשרד שלי תקצב אותו. ממש, אני אקח את צועקת. אני מאז שמחה שצעקת שהתווספו לי עוד דקות. לא, זה אי שאלה. מכתבי המסים היא תקצבת. תודה. אולי כדאי שתדעי לי מתי שאת מסיימת, כי אז אני מתחיל לספור את הזמן שלה. מה מכילה מכבודך, אני... אין בעיה. בבקשה. אני אחזור ואומר, תודה אישית מקרב הלב לראש הממשלה נתניהו, שעל אף עיסוקיו הרבים, עמד בכלל ראש הישיבות, דאג שמשרדו לא ירפה מן הנושא. תודה למנכ״ל משרד ראש הממשלה יוסי שלי, לסמנכ״לית משרד ראש הממשלה הדס שון לוי על העבודה והאכפתיות האינסופית למען קידום החוק. אגב, הדס שון לוי, במאמר מוסגר אני אגיד שכבר כל ארגוני הנשים כועסים נורא שמקודמת אישה במשרד ראש הממשלה, כל עוד זה לא מהמיליה שלהם. אבל נמשיך. אני נרגשת על כך שהחוק הראשון שיתוקצב במיליוני שקלים על ידי המשרד בראשותי, המשרד לקידום נשים בישראל, הוא החוק הזה. וכן, יש להצעת החוק הזאת אפלה ופלה מקורות תקציביים, וזאת בניגוד למה שהתרחש בממשלה הקודמת, כשברגע האחרון היא בחרה להוריד אלמנט כל כך חשוב בהצעת החוק, כי מה לעשות, היה צריך לשים שם כסף, הערכת מסוכנותו של הגבר על ידי גורמי המקצוע במשרד הרווחה, שעולה כסף ודורש תקציב, מה לעשות, שהרי בהצעת החוק המקורית שהייתה אמורה להגן על נשים מגברים מסוכנים, אין שום אלמנט של בדיקת מסוכנות, חשוב להעביר את זה, לעומת הפופוליזם והדמגוגיה שהתקשורת עושה בחוץ, והכל כסחור, הכל, רק כי הממשלה הקודמת לא התכוונה באמת לחוקק אותו. מה היא כן התכוונה לעשות? לעשות יחסי ציבור מדהימים, ריקים מתוכן, עם רונן צור, זה שמגן על אנסים ופדופילים. עכשיו, למי שצאה, אני בכיף שהתווספו לי עוד דקות. לא, תדבר אחר כך. למי שטעה, הדיונים בנושא, למי שכן צקצק בלשונו, הדיונים בנושא היו מקצועיים ונטרלו את כל, אבל את כל רעשי הרקע, החל מהאולפנים ועד לספסלי האופוזיציה שלימיני, כי מה שעמד לנגד עינינו זה אך ורק לפעול לכך שהחוק יתחדד וימלא את יעודו בצורה המקצועית ביותר וייושם בצורה מהירה ומונגשת לכלל האוכלוסייה. לצד זה אני מרגישה חובה לומר כאן בעמדה המכובדת הזו שאיזוק אלקטרוני לבדו לא יכול לעצור לחלוטין את האלימות כלפי נשים. מניסיוני, אני יודעת שהכלי הכי אפקטיבי מול אלימות נגד נשים מגיע אך ורק מהסביבה. אישה תחת אלימות ברוב הפעמים לא יכולה להתמודד עם זה לבד. היא מדחיקה, מסתירה, והיא תמיד תמיד מרגישה לבד. משפט סיום. כן, דקה אחרונה. וכאן מגיע המקום שלנו כחברה, ובמיוחד מהסובבים אותה, כי אתם, בידיכם, יכולים למנוע את מקרה הרצח או האלימות הבא. חלה עליכם חובה לדווח בכל מקרה ובכל סוג של אלימות. ולשים טוב טוב לב לאימהות שלנו, לאחיות שלנו, לחברות שלנו, לבנות שלנו, גם אם קיים אפילו ניצוץ קטן של חשד. ושתדעו, זה יכול להתחיל לגמרי במקרה. אבל כשאתם עדים לסיטואציה לא נעימה כלפי נשים, תקומו, תעמדו זקופים ותעמידו את האדם התוקף במקומו. אסור להתעלם, אסור להעלים עין, ובטח שלא לגחך את הסיטואציה. תמיד תראו לנגד עיניכם את האימא, את הבת, את האחות, את הדודה. ודעו תמיד שאנחנו כאן בשבילכן ולמענכן. לא נירתע ולא ניגרר אחרי פרובוקציות, לא של התקשורת ולא של ארגונים מטעם.
כל העשייה שלנו היא רק למענכן. נשות ישראל מכל, אבל כל המגזרים, נעמה לזימי. את רשומה לדיבור, חברת הכנסת לזימי. מכל שכבות האוכלוסייה. תודה רבה, אדוני היושב-ראש. בבקשה.